מזרחי, בוקר טוב, מה שלומך? מצוין. אז לקנות טלפון משומש או חדש? אז כן, אז יש נטייה, אני מניח גם לכל מי שיושב כאן, תמיד לרוץ אחרי הטלפון החדש. מעניין לא. שהרוז דווקא ונמילן. שלי לא. את כן. משומש? אני משומשת. אז היום אנחנו נביא כמה נתונים ומספרים, כסף, איך לחסוך כסף, איך אנחנו עושים את זה, את הדיל הזה אטרקטיבי יותר. אבל תמיד באמת השאלה זה איך אני לא נופל בפח, אני רוצה לקנות טלפון משומש ואני מפחד, אולי יש לו תקלות, אולי יש לו בעיות כלשהן. אז נתחיל בהמלצה. קודם כל, אם אתם רוצים לקנות טלפון משומש, קשו לבעל מקצוע כלשהו, לחנות למטה, לאחת המעבדות, לבצע בדיקה כללית למכשיר. לפני שאתה קונה אותו. לפני שאתה קונה אותו, כן. ואז מה בודקים, אם אין לו באגים, אם אין לו... בודקים, קודם כל בודקים את כל התקינות הפונקציונלית, בעצם מהכפתורים, והשמע, והקליטה, והאינטרנט הלחוטי וכולי. וגם בודקים משהו מאוד מאוד חשוב, האם הוא פתוח לשיחות, יש את כל ה... עניין של מכשירים שהם גנובים ולא גנובים, כל מיני קומבינות כאלה, אז גם בודקים את זה. אתה יכול לדעת אם המכשיר המשומש שלך אי פעם נגנב ממישהו? יש לו מספר סידורי, אתה יכול לבדוק את זה בחברת הסלולר, ואם הוא גנוב ודווח כגנוב, הוא לא יכול להוציא שיחות. יש חנויות שמציעות למכירה מכשירים משומשים? כן, לדוגמה הטלפון שלך ושלך ושל בתל, טלפונים שעובדים. למה לא למכור אותם הלאה? זאת אומרת, מה... אין להם שום תקלה. קח אותנו לפערי המחירים, תורכי המניע העיקרי. אז בואו, אנחנו נראה את הטבלה עוד מעט על המסך. מדובר בחיסכון של, אתם רואים פה את הטווח, כן, יש פה 600 שקל בין 500 עד 800 שקלים חיסכון. כמובן שרוב הדגמים כאן שמופיעים בטבלה, הם לא הדגמים הכי חדשים, אלא דגם אחד לפני. זאת אומרת, גלקסי S7 אתם תראו כאן, ואייפון 7, כאשר יש אייפון 8 היום. זאת אומרת, מי שיכול לראות עצמו עם מכשיר שהוא לא הכי חדש, יש לו פה אחלה דילים. והאחריות? יפה. כי באמת אומר לעצמו הישראלי, מה, בשביל 400 שקל? אחריות. אז אם אתה קונה את הטלפון... רוצה מהניילונים. אם אתה קונה את הטלפון, צודק, אם אתה קונה את הטלפון בחנות, מכשיר משומש בחנות פרטית, היא נותנת את הזקה לדרוש באזור ה3 חודשים אחריות, ואם תחזור ותתלונן על משהו, יטפלו בך. כמובן שצריך לבחור בקפידה לאן אתה הולך, אבל חנות פרטית שמוכרת טלפון ומוכרת אותו עם חשבונית בצורה מסודרת. את המשומש. אני קניתי את שלי חברה רופאה. אוקיי. זה יד שנייה מרופא. אם זה רופאה... אולי יש משהו הרבה יותר מטריד מבחינת שמישות וכאלה. אנחנו קוראים לפחות פעם בשבוע בעמודים ראשיים של אתרים שפלאפון הוא יותר מזוהה מאסלה. כלומר, למה שאני יש מגבונים? מגבון לך. אחר כך יש לי מגבונים כאלה שמחתים לך. מגבון לך. תשמעות יד שנייה, נעליים. אתה שיר אותו מאמבטיה. מה אתה צריך את זה בכלל? אתה שיר אותו מאמבטיה עם העדים. לא, עם העדים. העדים ינקו את ה... איך היא בעד למחזר? איך היא בעד למחזר? לשואה ב... כי גם בגדים משומשים לא הייתי קונה, אז בוודאי שלא הייתי קונה טלפון שהוא כל כך מתונה. טוב, שי, לסיכום. אז אנשים קונים ויש סחר בטלפונים משומשים, ויש הרבה אנשים שנהנים מהרכישה הזו, וזה אטרקטיבי וזה זול. תודה רבה, תודה רבה שי. אחרי הפרסומות, הקשיים של הגברים הנימוכים בעולם הדייטים. מה הגובה שלך? 1.72 מטר, נראה לי. אז יהיה כאן מישהו שהוא קצת פחות, והם מסלולים להופעות בחול, נכון? וגם קרקס ברזילאי. פרסומות וחוזרים. כן.